אנחנו פועלים באין ספור דרכים כדי להחזיר את החטופים שלנו. אני חושב עליהם כל הזמן. אני חושב עליהם כל הזמן. על המשפחות שלהם. על הסבל שלהם. ולכן הלכנו כברת דרך ארוכה כדי להחזיר אותם. אבל תוך כדי הפעולה הזאת, אנחנו שמרנו על מטרות המלחמה. בראשן חיסול החמאס. אנחנו מתעקשים שאנחנו נשלים גם את זה וגם את זה. וזה חלק מהמתווה. זה לא משהו שאני מוסיף עכשיו, זה לא משהו שאני מוסיף כי לחצו עליי בקואליציה, זה משהו שסיכמנו עליו בקבינט המלחמה פה אחד.